כאילו, מה קורה נגיד היום? למה יש את הברדק, המאבק החברתי? כאלה שלמטה, אין להם מושג לפי מה מתקבלות החלטות למעלה. אלה שלמטה, אין להם מושג לפי מה מתקבלות ההחלטות למעלה. הם לא מבינים, הם מבחינתם רואים, יאללה, תן לי, תן לי, תן. יכול להיות שהם צודקים. אבל הם לא יודעים איך זה בדיוק עובד, ומה המשמעות של קודם. הם לא מבינים, אומרים, אני כרגע רוצה את הבית, תן לי את הבית, לא אכפת לי זה. שזה, יש בזה רציונל, אבל זה לא, אי אפשר לבנות רק על זה. ומצד שני, ההוא שלמעלה, אין לו מושג בכלל מה הם רוצים. מה, הם רוצים בית בשביל מה? הם צריכים, כאילו, הוא לא מבין אפילו בשביל מה הם צריכים בית, כי אף פעם לא חווה את זה שאין לו בית. עכשיו, אז בסופו של דבר, צריך שיהיה את איזשהו את השילוב. זה הרעיון. עכשיו, הוא מה הוא שאל בהתחלה? הוא שאל, מהפרספקטיבה שאומרת, שאתה רוצה הכל, למה שאני ארצה שאני אסבול? יכול להיות מה ששאלת? כלומר, נגיד שחותכים אותו, אז אמרנו שמפרספקטיבה מסוימת זה הוא רוצה שהוא יסבול. אז אמרנו, למה שאני ארצה שאני אסבול? או במילים אחרות, למה שאני כאלוהים, כמציאות, למה שאני ארצה שאני אליה לסבול? מאיזה סיבה? מה ההיגיון בזה? אז שזה בעצם עובר לשאלה, למה בכלל המציאות עושה משהו? שזה בעצם, כאילו, נכון? אתה שואל, למה שאני ארצה שהצורה הזאת יחתכו אותה. תשאל למה שאני ארצה שיקרה משהו בכלל. אז יש פה עוד שתי תשובות. שכולם שאלו כל הזמן. אז יש פה שתי תשובות. יש פה שלוש תשובות. תשובה אחת אומרת, למה אני רוצה שזה יהיה קיים וזה יסבול או לא יסבול? למה אני רוצה את זה? למה אני הגדול רוצה את זה? כי ככה אני רוצה. לא זאת אומרת למה. אני המציאות. אני יש לי את כל היכולות, את כל זה, ככה אני רוצה, לא צריך סיבות, ככה, בא לי ככה. כן, כאילו, אני היחיד שיכול לעשות כי ככה בא לו. אתה תעשה לפי האילוצים. אני המציאות הראשון בשרשרת, אין אף אחד מעליי, אני עושה כי ככה אני רוצה. תמיד זאת אומרת, אתה אומר, למה אני סובל? כי ככה אני עכשיו הזה רוצה שזה יסבול. מצד שני, אתה אומר, למה אני רוצה שזה יסבול? כי ככה אני רוצה, מה אני יכול לעשות? זה הראשון. לא. הראשון זה הכל טוב, יש הכל טוב, תמיד זה הכל טוב, הכל רע ואין הבדל, בסדר? עכשיו, צד אחד אומר, הכל טוב, למה הכל טוב? כי אני רוצה הכל, כי ככה בא לי, אין טוב מזה. אפילו בלי סיבה, לא צריך סיבה. ככה אני כרוצה, אני עושה, לא צריך סיבה. זה, עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז תמיד טוב לך, כי אתה אומר, אני רוצה את הכל תמיד, כי ככה בא לי, זהו, אני אלוהים, ככה בא לי, ככה אני עושה, זהו. אבל יש את הפרספקטיבה הפוכה שאומרת, תמיד רע. למה תמיד רע? אני, כאלוהים, חותך את עצמי לחתיכות, מצמצם את עצמי לחלקים, בלית ברירה, כי ככה אני רוצה, אין לי ברירה. בקטע של, ככה אני רוצה, מה אני יכול לעשות? כאילו, הרצון שלי חזק ממני. כאילו אני מלך, אלוהים, לא יכול להתנגד לרצון שלי, זהו, אין, ככה. עכשיו, ולמה זה הכל רע? כי זה לא נותן שום דבר. כי מבחינה אובייקטיבית, כאילו, מה זה נתן שאתה סובל? כלום, סתם סבלת. מה שקורה? תחשבי שאת נמצאת מחוץ לסרט, לפני כל השיקולים האפשריים, שאין שום חיסרון. אז אם אין שום חיסרון, אז לא יכול להיות שמשהו ייתן יתרון, נכון? תחשבי שאת נמצאת לפני המפץ הגדול, אין כלום. עכשיו, האם יש תועלת כלשהי בזה שיהיה עולם? לא. עוד אין בעיות, אז יש לזה אפשר לפתור אותה. כאילו, כדי שנוכל לפתור בה, כדי שתגיד, הנה, עכשיו מצאנו מה טוב בעולם, כדי שאתה יכול להגיד, העולם נוצר משביל, צריך שלפני כן תהיה בעיה. אבל אם אנחנו באים מכלום, מכלום עוד אין בעיה, אז לא יכול להיות שהוא נוצר בשביל לפתור בעיה, כי עוד אין בעיה, זה נהיה כלום בכלל. אז מצד אחד, שנייה, מצד אחד, אמרנו, הכל היה כלום, לא הייתה שום בעיה, ואף על פי כן ככה רציתי וככה עשיתי, אין טוב מזה, ככה רציתי, ככה עשיתי, זה המושלם. מצד שני, אין שום בעיה, אז למה שאני אעשה? אז אני סתם מאמלל את עצמי, כי בסופו של דבר, למרות שאתה עושה את מה שאתה רוצה, אבל תמיד יש לך חסרונות. כאילו, למרות שאתה עושה כרצונך תמיד, אבל שום דבר לא מושלם. אז מה אתה עושה? אתה תמיד יוצר בעיות ואין שום בעיה לפתור בכלל. לכן הכל רע. ומצד נוסף,
מה זה משנה? עשית דבר, עשית קו, מה זה משנה? עשית כאילו, זה לא משנה בסוף. עשית, תגיד לא עשית, תחשוב שלא עשית. מה רצית להגיד? שהאמירה, ככה אני רוצה, וגם אין לי ברירה, כאילו זה, נכון שזה נוגד אחד את השני, וזה ככה, בשתי פרספקטיבות, אבל זה לא נשמע טוב. נכון. לא, כי אתה אומר, ככה אני רוצה, כאילו, מהצד השלם, אבל גם אין לי ברירה, אז או שיש לך זה לא שאלה. זה מה שיפה. דיברנו על זה. אפשר להגיד משהו? כן, סתם, מסביר עוד פעם. שומעים את זה, זה לא נשמע. כמו שאנחנו מדברים, דיברנו פעם, אנחנו מדברים עוד פעם. מה רצית להגיד? לא, שמצד על הרצון עצמו מתלבש שני דברים. מצד אחד, ככה אני רוצה, הרצון ככה אני רוצה. מצד שני, לא בחרתי את הרצון הזה בכלל. אתה לא בחרת, תלוי. עוד פעם, בוא נסביר. זה מה שיפה בעולם. זה מה שיפה, שכל דבר אתה יכול להסתכל עליו בשתי פרספקטיבות הפוכות ושתיהם יראו הגיוניות לגמרי. אותו דבר, שני צדדים הפוכים נראה עכשיו מה? עכשיו בסופו של דבר זה לא משנה מה קורה לך. זה משנה אם אתה רוצה את זה. אתה רוצה את זה טוב לך, אתה לא רוצה את זה רע לך. הדבר האחרון שמעניין זה למה העולם קיים. שאלה אם אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה? אם כן, מה אכפת לך למה הוא קיים? יותר טוב שהוא קיים. ואם לא, אז זה לא משנה למה, כי אתה לא רוצה את זה שהוא קיים. אבל זה ברמה הנפשית, שבן אדם, אם הוא ירצה את כל מה שקורה, ירצה את המציאות, אז טוב לו בעצם, אז מה אכפת לו אם העולם קיים? אבל מה לעשות שאנשים כל הזמן חוקרים את ה... נכון, רגע, שנייה. קודם כל, זה לא משנה למה העולם קיים, משנה אם אתה רוצה. עכשיו, בן אדם אומר, הבנתי שבסופו של דבר זה אני האמיתי רוצה את הכל. לבן, עכשיו אתה אומר, אוקיי, אחרי שבן אדם מצליח להזדהות שאני רוצה את הכל, עכשיו השאלה היא האם זה גרם לכך שאני ארגיש יותר טוב או גרם לכך שאני ארגיש יותר רע. בהנחה שבן אדם מגיע לתודעה שכשהוא אומר אני הוא מתכוון זה, ואז הוא מבין שכל מה שקורה זה מה שהוא רוצה, תמיד, כי שום דבר לא יכול לקרות בלי שהוא ירצה. עכשיו השאלה היא האם זה גרם לך להרגיש יותר טוב או גרם לך להרגיש יותר רע או גם וגם או מה בדיוק. עכשיו, אז מה זה אומר? מה זה בחירה חופשית? מה זה בחירה? אני רוצה את זה, אני בוחר את זה. כי אם אני לא רוצה את זה, אני לא בוחר את זה. עכשיו, אז אם אני רוצה את הכל, זה שיא הבחירה החופשית. אני בוחר את הכל. שיא החופש. אם בן אדם חופש שהוא רוצה את הכל, אז הוא בשיא חוויית הבחירה. אז מצד אחד אנחנו לוקחים, אם אני רוצה את הכל, אז הכל כרצוני תמיד, ואז הכל טוב לי תמיד. אבל יש גם את ההיפוך. כי הרצון שלך הוא גם לא ממש בשליטתך. כי אתה לא, כי הראשון בשרשרת, הרצון שלו כאילו מעצמו, כאילו מכלום נוצר רצון. כאילו, זה, אין איזה אינטרס שיהיה רצון. כי אם אנחנו מגיעים למקום של אין אינטרסים, של הלפני, של אין קיום, של כלום, אז אתה לא יכול למצוא סיבה לוגית למה יהיה רצון. כי עוד אין סיבות, כאילו. אז זאת אומרת שאם בן אדם, אם אתה כאלוהים, אומר, אני עושה הכל תמיד, אבל מצד אחד, וואלה, כל מה שקורה זה אני רוצה. מצד שני, אבל אני לא רציתי את זה שאני רוצה. זאת אומרת, נכון שאני עושה מה שאני רוצה. זה תהליך לא רצוני. אבל לא רציתי את הרצון של עצמי. לא, מצד אחד אתה יכול להגיד, זה הכי רצוני, כי זה מה שרציתי. לא, אני מקבל לזה שיש לך את הרצון, אבל הרצון נוצר לא מתוך... תוך בחירה, כי לא יודעת שאתה לחיות בואו נפשט את העניין. תכלס, בן אדם סובל, עובדה, בן אדם סובל. טוב לו, גם טוב לו, גם לא טוב לו. בעוצמות מסוימות. למה אתה סובל? כי ככה אתה רוצה. אתה רוצה שזה יסבול. ככה אתה רוצה. זהו, קודם כל זה עובדה. עכשיו, אם אתה מבין את זה, מצד אחד אין לך שום שאלה, אין לך שום בעיה, ככה אני רוצה, וזה נגמר הדיון. מצד שני, אתה אומר, מה אני יכול לעשות? ככה אני רוצה, לא יכול לעשות כלום. הרי אני לא בחרתי את הרצון של עצמי. כאילו הראשון, כן, אז זה גם הכי רע לך תמיד. כי אתה מבין שמתוך כלום עשית בעיות. כאילו היה כלום, ואתה ככלום, ככל, החלטת ליצור בעיות. סתם, כאילו בלי שום אינטרס. יש פה קטע שמטריף. זה, אתה אומר כאילו, מה עשיתי? כאילו, זה לא מה עשיתי. מה עם הרגשת סבל? אז עוד יותר סבל. זהו.
אבל לפחות אתה סובל מאותו סבל, זה רק לא, זה אין לך כבר תחלופה של סבל, אתה סובל מאותו סבל תמיד. זאת אומרת, אתה לא יכול לפחד מסבל חדש, כי אתה תמיד סובל לך מכן. אבל מצד שני, כי אם אתה סובל מזה שתמיד יש לך חיסרון, אז זה כבר לא משנה לך ממה אתה סובל. אתה לא יכול מכן לסובל. אתה לוקח את הפסה מסבבה. כן, אתה מסבבה, אתה לא מתאגש. אתה אומר, אני כבר סובל, אני כבר מבין שאני סובל תמיד, כאילו, אתה לא יכול להימנע. אבל אם יש הבנה כאילו תשלמה, אז אתה לא באמת סובל. נכון. אתה סובל במקום אחר. אתה כל הזמן גם לגב. עכשיו, ומצד שלישי, אם אתה הולך אחורה בשרשרת, אתה אומר, רגע, אין הרי הבדל בכלל, כאילו אין איזה משמעות בכלל לסובל ולא סובל. אז אני לא סובל ולא לא סובל. לא טוב לי ולא לא טוב לי. יש שלוש, עוד פעם, מצד אחד אני רוצה הכל. למה רע לך? למה רע לך? אתה כאלוהים ככה רוצה. זהו, מה? ככה אתה כאלוהים רוצה. מה אתה מתלונן? אתה רוצה. מצד שני, אתה כאלוהים רוצה. אין לך ברירה. אתה לא יכול להתנגד. אתה אומר, אתה כאלוהים, אתה מתכוון... אלוהים הכוונה זה. אלוהים שיצר משהו, אתה... מה זה אלוהים? זהו, זה אלוהים. אלוהים הכוונה זה שאחראי לכל מה שקורה. מבחינתי, תקשיבי, דוגמה. יש פה שולחן. שולחן יש? יש שולחן, נכון? עכשיו, אם חוקי הפיזיקה ישתנו, שולחן יכול לזאת שהוא יזוז ימינה, נכון? פתאום כוח המשיכה ישתנה, השולחן יעוף באוויר, נכון? זאת אומרת שיש סיבה למה השולחן הזה פה עכשיו, כי יש איזו מערכת כוחות שגורמת לשולחן הזה להיות פה עכשיו. עכשיו, מי אחראי לכך שחוקי הפיזיקה יהיו...